יהיה דינו נשמת האימא יוכב את בוריה בתרחד. וכמובן, וכמובן זכות מורנו רבנו מרן מלכה חכם עובדיה בן גורג'י יגן בעדנו שהקדוש ברוך הוא משיח צדקנו בקרוב, בעזרת השם. כן, אמרו לי שבוע שעבר, אמרו לי תאמר כמה דברים חכם עובדיה, מה ששמעת. ברוך השם, אנחנו שמענו, נכנסנו בשנת תש"מ לישיבת חברון. הרב איסגן, כולם מכירים אותו, למדנו ביחד, הרב בן פורת. אמרו, אתם יודעים, הרב עובדיה בא כל מוצאי שבת ליסדים. מה? הרב עובדיה, הרב הראשי, בא כל מוצאי שבת ליסדים? כן. היינו הולכים כל מוצאי שבת ליסדים. להיות מעשרה ראשונים, לשמוע את חכם עובדיה, לנשק את ידו, שהוא עובר ליד, לשבת לידו, שהוא עובר, שכדי לא. אז ברוך השם, שמענו ממנו הרבה תורה. היה מעיין של תורה חכם עובדיה, העיב את התורה עלינו, וברוך השם שמענו ממנו המון המון בליל שישי בישיבת אור החיים ביסדים ובעוד ממנו מרב עובדיה. מרן כותב שכמה זה שיעור הפרשת חלה ממגים על ביצים וחומש ביצה. כתוב בתורה ועומר עשירית היפה הוא, שיעור חלה זה עשירית היפה. כמה זה עשירית היפה? 43 ביצים וחומש ביצה. כמה זה אז פעם לא היה גרמים, היה דרם. אז מרן אומר שזה 520 דרם, זה שיעור של הפרשת חלה. כמה זה דרם? אומר הרב עובדיה, בתחילה לפני 40 שנה, בתחילה הרב היה אומר שבדקו וראו שהדרם זה 3.2 גרם. אז אם תיקח חשבון, תיקח עיפרון ונייר, תעשה 520 כפול 3 גרם פסיק 2, כמה יצא לנו? קילו 666. מי שיודע, הרב עובדיה כתב בספרים ולפני 40 שנה, זה אומר זה שיעור של הפרשת חלה. אחר כך, לפני 35 שנה, הרב עובדיה אמר שעכשיו בדקו החוקרים והמדענים והגיעו למסקנה שהדרם זה 2.99, 3, הרב אמר 3. אז מאז הרב היה אומר להפריש חלה, אם אתה לוקח 520 כפול 3, כמה יצא לך? 1560. מאז, כבר 35 שנה בערך, שהרב עובדיה היה אומר, משיעור כזה צריך להפריש חלה. אסור לאכול בלי, משיעור כזה בלי הפרשת חלה. הגברת לקחה קילו וחצי ו-60 גרם, 1,050 קמח, ומתחילה ללוש את זה במים, צריכה להפריש בזה חלה. זה שיעור שרבותינו אמרו, שהתורה אמרה, והעומר עשירית היפה, זה שיעור של חלה מ-520 דרם, שזה קילו 560. הרב היה אומר, בבוקר באים בית הכנסת, מה אומרים בברכת התורה? ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו, כולנו יודעי שמך. אז הרב היה אומר, דחילה, כמו עם השכן שלך? מה עם האום מחיפה, האום מלונדון? מה איתו? אנחנו כולנו עם אחד, כולנו בנים של אבא אחד. לא אכפת לך לשכן? רק אתה דואג שלום עליך נפשי? רק הבנים, הנכדים, הנינים ילכו ליאבץ, ילכו למוסיוב, לסוכת דוד, ואתה מה? ומה עם השכנים? לכן הרב עובדיה היה אומר להוסיף בסידור וצאצאי עמך בית ישראל כולנו יודעי שמך. לא תסגור צאצאי אבא צאצאינו וצאצאי צאצאינו וחלסנה. לא, מה עם השכנים שלנו? מה עם כל האחים שלנו? כל ישראל אחים. לכן הרב היה אומר, מאז ששמענו את הרב אנחנו מוסיפים. יש סידורים שהוסיפו את זה, יש סידורים שלא הוסיפו. תראו, יש כמה סידורים, צאצאי צאצאינו כולנו. אומר הרב עובדיה, תוסיף, תוסיף שמה, וצאצאי עמך בית ישראל, דחילק, כולנו בנים לאבא אחד. אז לא רק תדאג למשפחה שלך, גם כן צריך לחשוב על הזולת. מי לנו חושב על הזולת כמו הרב עובדיה? שרק הוא נהיה חתן, רק הוא נהיה חתן אצל חמי ורפתל עליו השלום, שהיה מורה בכותב ורב גדול בנחלאות, חיבר ספרים על התורה, ויאמר אברהם, ספרים יפים מאוד. הוא בא להיות חתן אצל החמיב, אז הוא ראה שמה בנחלאות, באו מארצות המזרח המערב, אנשים לא ידעו קרוא וכתוב. היו אומרים ארבע סברס בלירה, ארבע בלירה, חמש בלירה, זה מה שיודעים להגיד. לא יודעים קרוא וכתוב. אז הרב עובדיה אמר לחמיב, אני יודע אתה עסוק, אתה מורה בכותב, ואתה מעביר שיעורים באולפנים ובז'רמונקלים, ואתה כותב ספרים, אבל למען השם, קח את האנשים האלה, לא חבל עליהם? בני 50-60. אוחזים את הספר הפוך ולא יודעים קרוא וכתוב, לא חבל לסיימו ככה את החיים? אמר לו חמיב, אפילו הזמן שלי מאוד יקר ואני עסוק מאוד, בסדר, אני אקח אותם לצומת, אני אקח אותם. אומר הרב עובדיה, אחרי שנה באתי לחמי
לא הכרתי את האנשים האלה. איזה יופי יודעים להתפלל על הכיף כיפק. לא אוחזים את הסידור הפוך וקוראים ברוך אתה השם והכל עונים, יודעים להתפלל מילה במילה. בזכות מי? בזכות חמיב. תראה מה זה, הרב עובדיה, כמה היה גאון הגאונים וראשו בשמיים, אבל הוא אומר, מה, לא חבל עליהם? אנשים בני 60-60 יסיימו את החיים ככה? עם סידור הפוך? לא יודעים לברך ולהתפלל? זה הרב עובדיה. וראינו במשך כל השנים, ראינו איך הוא מסר את עצמו להקים תלמודי תורה ומה לא, מה הוא לא עשה בשביל מסר את עצמו ברמה חברת הקדב שלו, שיהיה עוד בן לאבא. לכן זה אנחנו גם כן צריכים, וצאצאי עמך בית ישראל, להתפלל בברכת התורה בבוקר. לא להגיד צאצאינו וחלסנה, אלא צאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך, ידוע כמה מעלה גדולה, שמי שמקרב בן לאבא, כמה מעלתו גדולה מאוד מאוד. עכשיו יצאנו מחג הסוכות, אז יש ידוע בהושענא רבה, היה לנו חבטת ערבה. מה זה חבטה? זה מנהג נביאים או יסוד נביאים? מנהג נביאים. לכן הרב עובדיה היה אומר בסידור, אתה יוצא ממוסיוף, כתוב לשם ייחוד, אני בא, יש סידורים כתוב, אני בא לקיים מצוות יסוד נביאים לחבוט ערבה בהושענא רבה. הרב עובדיה אומר דחילק, הגמרא אמרה זה מנהג נביאים. בגמרא בסוכה ממדלת, הגמרא אומרת, אייבו, הנכד של רב, הביא לפני רב חבטות לחבוט בהושענא רבה. אמר, אני חכה רגע, אני חכה, מה הסבא עושה? הסבא מברך או לא? אומרת הגמרא, חבית חבית ולבריך, כל סבר רב סבר זה מנהג נביאים. מה ההבדל אם אתה אומר יסוד נביאים או מנהג נביאים? אומר רש"י, אם זה יסוד נביאים אז צריך לברך על זה. מה זה יסוד? שהנביאים תקנו לעם ישראל בחוק, בתקנה גמורה, כל השנה רבה אחרי התפילה מוסיוף תחבוט את הערבה. אז אם זה יסוד נביאים צריך לברך. אומר רש"י, מנהג נביאים, הנביאים נהגו לחבוט ערבה, הם לא תקנו את זה לעם ישראל, הם נהגו, ועם ישראל ראו שהם נוהגים, המשיכו את המנהג, הם לא תקנו את זה תקנה קבועה לעם ישראל. לכן הגמרא אמרה, זה מנהג, על מנהג ידוע, אנחנו על מנהג לא מברכים. יש מנהג יוצא מהכלל, מנהג אחד שיוצא מהכלל שמברכים, מה זה? בעזרת השם עוד חודש, ברוך אתם חיים, עוד חודש וחצי, יגיע חנוכה. מדליקים נרות בבית הכנסת עם ברכה. איך? הרי זה מנהג. בגמרא כתוב להדליק את פתחי הבתים, לא כתוב בית הכנסת. הריב"ש אומר לפני 600 שנה, אומר הריב"ש, כיוון שאנחנו לא יכולים להדליק כמו שהגמרא אמרה שהעיקר הפרסום זה בחוץ להדליק. היה זמן שהגויים גזרו לא להדליק, אז מדליקים בפנים. כן? אז כיוון שאי אפשר לעשות את הפרסום הנס העיקרי כמו שהיה בזמן בתחילה, עושים במוסיוף. באים 600 איש להתפלל לערבית, כולם רואים בין מלחה לערבית בשקיעה, לוקח על גבי, מדליק את הנרות. אז יש פרסום הנס בגדול. מאות אנשים בכל בית הכנסת רואים בפעם אחת, רואים 600 איש לדקת נרות. זה פרסום הנס בגדול. ומוסיוף זה מקדש מעט, בית הכנסת מקדש מעט. זה דומה לבית המקדש, שמדליקים נרות בבית המקדש. לכן הריב"ש אומר שכמעט שזה פרסום הנס, אפילו שזה מנהג, זה לא חובה, להדליק בית הכנסת זה לא חובה, בבית זה חובה. בית כנסת זה מנהג, זה מנהג שיוצא מהכלל שמברכים עליו בגלל הפרסום הנס, אבל בעלמא בכל מנהג אנחנו לא מברכים. לכן זה מנהג, הרב עובדיה היה אומר, הרב עובדיה היה אומר שחבטת ערבה זה נפסק להלכה, זה מנהג. אז לכן להגיד לשם יהוד אני בא לקיים מנהג נביאים, לא יסוד נביאים, הרב היה אומר לתקן. למה? אם זה היסוד לא צריך לברך על זה, אלא זה מנהג נביאים, והמנהג אנחנו לא מברכים. הנה כמו שאומר הרב, לא מברכים על הלל בראש חודש. שלשום, אתמול, זכינו ליומיים ראש חודש, וכמובן בעזרת השם שיהיה חודש טוב לכל עם ישראל, בעזרת השם. אז אם כן, לא בירכנו על הלל. זה מחלוקת אמנם, לפי רבנו תם, אמירת הלל בראש חודש זה מנהג, זה לא חובה, זה מנהג, על מנהג מברכים לפי רבנו תם. לפי הגמרא, רק 18 יום בשנה מברכים על הלל. איזה 18 יום בשנה? 8 ימי סוכות עם שמחה תורה, 8 ימי חנוכה, חג הראשון של פסח וחג השבועות. כמה קיבלנו? 18. בחוץ לארץ כל יום טוב, יש שם שני ימים טובים. יש להם שם 21 יום שגורמים את הברכה. בשאר הימים בראש חודש ובכל המועד פסח שקוראים בדילוג, קוראים בלי ברכה. לכן הרבנו תם אומר שגם על מנהג מברכים. היי למה על חבטת ערבה אתם יודעים שלא מברכים? אחינו אשכנזים לא בירכו שבוע שעבר בשנה רבה, לא בירכו על חבטת הערבה, נכון?
אז למה הללל בראש חודש זה מנהג אתם מברכים? רבי אותם מחלק במנהגים. יש מנהג שמברכים, יש מנהג שלא מברכים. זה רבנו תם, אבל הרמב״ם והריף פסקו שלא מברכים על מנהג. על מנהג לא מברכים. לכן האמירת הלל בראש חודש זה מנהג, ועל מנהג לא מברכים. חזן אחד גדול סיפר שהוא היה חזן, לפני שהרב עובדיה עבר לגור בארנוף, היה גר בחוויה. אז הוא אומר, התפללתי עם רב אחד גדול, עכשיו הוא בגן עדן, עליו השלום. בא אחד מחוץ לארץ, חכם גדול, והחזן בא להגיד הלל בראש חודש בלי ברכה, כמו שמרן כותב. אז הרב הגדול, מעוז ומגדול, אומר לו, תברך על הלל. אומר לו, מחילה רבנו, אנחנו לא מברכים פה על הלל בראש חודש, זה מנהג. אומר, אני גוזר עליך לברך. טוב, מה יתחיל עם הרב הגדול, מעוז ומגדל? אז הוא בירך. הוא אומר, החזן, באתי לרב עובדיה אחרי התפילה, זה היה מתפלל מול הרב עובדיה, בית הרשל. אומר, עליתי לבית של הרב עובדיה, אמרתי לו, כך וכך היה מעשה. חכם עובדיה היה אומר, אמר לו, תגיד לחכם ההוא, כי מציון תצא תורה, לא מחוץ לארץ. עם כל הכבוד, בירכתם שמה? בסדר, אני לא עוצר אתכם. גם שמה ספרדי שישאל אותנו, נגיד לו לא. אבל מי? מה? היו מברכים. נהגו כמו הרמה, רבי ציון. אני יודע. אני יודע, לקרוא את ההלל, לא לגמור, לקרוא, כי הם מדלגים, כי הם מדלגים בראש חודש. אני יודע, בכמה ארצות בחוץ לארץ נהגו לברך על הלל בראש חודש. אז שם המרן לא היה, אז עשו כמו הרמה, בסדר. אבל פה שבאנו לארץ ישראל, מרן לבית יוסף הוא 500 שנה, הוא העיניים שלנו, בלעדיו אנחנו עיוורים באפלה. בלי השולחן ערוך שאנחנו עיוורים באפלה. והוא אומר מפורש, בהלכות ראש חודש, כמדומני סימן תף כף בית, באזור שמה, אומר מרן, לא מברכים על הלל בראש חודש, זה מנהג. לכן אדם צריך לדעת, מי שבא מחוץ לארץ, אפילו היה נוהג 50 שנה לברך על הלל בראש חודש, הוא בא פה לארץ לא לברך, כי לא מברכים על מנהג. הרב היה עומד בזה מאוד חזק, מאוד מאוד מאוד. זה הרב היה אומר, אתם יודעים, אנחנו עושים סבא נגד מרן. מה זה סבא נגד מרן? דוגמה, מרן אומר, נפל לך הטלית באמצע פסוקי דזמרה. נפל לך, כל הטלית. אתה מתעטף מחדש, אתה מברך או לא, דעת מרן לברך. האחרונים חלקו על מרן, אומרים לו, את תברך, לא מברכים. אפילו שלא זזים ממרן, אנחנו ספרדים, אבל ברכה חושבים אולי ברכה של הצליחה, לא מברכים. אומר הרב עובדיה, אתה עושה סבא נגד מרן. כל שכן, במקום שמרן אומר, לא לברך. איך אפשר לקום לברך? זה לא נתפס. איך בקום ועשה? מרן אומר לא לברך. איך אפשר לברך? לכן הרב עובדיה היה אומר, אפילו מה שנהגת בחוץ לארץ, לא בירכת על הלל בראש חודש, בסדר. אבל באנו פה לארץ ישראל, אתרדי מרן, מרן לבית יוסף, אסור גם לכבוש את המלכה מי בבית, אסור לעשות בבית של מרן נגדו. לכן זה הרב היה מדי פעם, מי ששומע אותו ידע, היה מדבר על זה הרבה, לעמוד בזה, במרן, כמו שהרב בן ציון הבשל, זכותו הגן עלינו, אמר לרב יצחק יוסף, הרב יצחק אמר, שיהיה בריא, אמר רב יצחק, הרב בן ציון אמר לו, אם לא אבא שלכם, מרן לא היה נכנס פה חזק. למה? כל אחד בא, זה בא מתימן, זה מפרס, זה מאיראק, זה ממרוקו, נהגו שם הרבה כמו דעת הרמה, כמו דעת רבנו תם, ממשיכים את המנהגים, ומרן לך, לא פוסק בדברים האלה כמו רבנו תם. אמר רב בן ציון לרב יצחק יוסף, ידוע הרב עובדיה, אבא שלי עליו השלום היה מהתלמידים שלו, אבא שלי למד איתו בבני ציון ובפורת יוסף, כיתה מתחתיו, אבא היה אומר כל רגע מנצל התורה, ואבא היה מאחז מהתלמידים הראשונים שלו, ואבא היה אומר לנו, תמיד היה אומר לא זזים ממרן, לא זזים ממרן, אנחנו שבאנו ללמוד אצל הרב מתשמ"ם, כמו שאמרנו, כל מוצאי שבת, אז היינו שומעים את זה גם, בספרים אתה רואה, בשיעורים, לא זזים ממרן, הרב היה אומר את זה חזק. לכן הרב בן ציון אמר לאבי יצחק יוסף, ישר כוחך של מור אביך, ישר כוחו של מור אביך, שהוא הכניס חזק את מרן, כי מרן לבית יוסף זה העיניים שלנו, הוא היה פה 500 שנה בארץ ישראל. אז לא בגלל שלא היינו פה, היינו בפרס, במרוקו, בתימן, ונהגנו אחרת, יום אחד לבוא פה נעשה ההפך ממרן. לא, אלא מה מרן אומר? העיניים שלנו. רק בסבל, סבל חכה נגד מרן. גם מי שעושה כמרן בירך לא עשה ברכה לבטלה, יש לו את מרן. אבל מה חושים, ברכה של שיחה לכמה אחרונים חולקים על מרן, הסבא נגד מרן. כל שכן מרן אומר לא לברך, אסור. זה הרב עובדיה לא יכול לסבול את זה. איך אפשר? זה לא נתפס. לכן אסור לנו הספרדים לברך על הלל בראש חודש. אם אתה רואה מישהו שמברך על הלל בראש חודש, תיקח אותו בצד, תגיד לו, בנחת.
דבר חמי בנחה נשמעים, לא תתחיל לצוק עליו. אז אתה מרים את הקול עליו, אנשים לא אוהבים שאתה מרים את הקול. אז ירים את הקול עוד יותר, נו מה הרווחת מהרמת קול? הדבר חמי בנחה נשמעים. לא, שאתה יודע, תגיד לו, תראה לו את הרמב״ם מפורש. הרמב״ם מסוף הלכות ברכות, מפורש, בסעיף האחרון. הרמב״ם אומר, לא מברכים על מנהג. וראיה מחבטת הרבה בשנה רבה, חבית חבית זה דבריך, הרמב״ם מפורש, אחרון גבי לבן ומרן הבית יוסף. לכן כמובן, אסור לעשות נגד מרן, לברך איפה שמרן אומר, לא לברך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כן. כן. כן, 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 סולם הגן אומר, כן. הרב היה אוסר פאה נוכרית. ידוע ביבי עומר חלק כה, כבר לפני 50 שנה, הרב נשאל בזה, הרב אומר, אין להתיר פאה נוכרית. לכן הרב היה נגד זה, אבא שלי עליו השלום היה אומר, אתם יודעים, הרב עובדיה, היה לו כוח דהיתר הגדול. ולמה כוח דהיתר העדיף? רש"י בבצד דף ב' מביא, הגמרא אומרת, כוח דהיתר העדיף. למה? רש"י אומר, מי שמחמיר לא צריך להביא ראיות. אומר לו, כבוד הרב, למה אתה מחמיר? תביא ראיות. מה אתה רוצה? המחמיר תבוא על הברכה. במקום לעמוד אצל הבבא בדרום כמה שעות לנסוע ולבזבז כסף, במקום זה, המחמיר תבוא על הברכה. מה הבעיה? צריך להביא לך ראיות? להחמיר? תאמיר, אין, לא צריך להביא ראיות מי שמחמיר. אבל מי שמתיר, אומר רש"י בצד אף בית עמוד בית, מי שמתיר, מי שמקל, הוא לא, כבוד הרב, על מה אתה נשמח שאתה מקל? אתה מקל על העיני, אבל בוא נשמע, מאיפה אתה מוציא? מהשרוול או אתה מוציא? אתה מביא ראיות מהגמרא ומהרמב״ם. הוא צריך להביא ראיות. הוא לא יכול להגיד, בא לי ככה, בא לי ככה, נשלח אותו לחוץ לארץ, מה זה בא לי? אין דבר כזה. אתה מתיר, אתה מקל, אתה מתיר, הוא מביא ראיות. לכן כוח דהיתר עדיף. הרב עובדיה, אתם יודעים, היה משתמש, מי שרואה בספרים ובשיעורים, רוב ככל הדברים היה משתמש להקל על עם ישראל. הרבה דברים שהרבה רבנים פחדו, דוד שמש. יש לו הרב עובדיה 10 דפים בתשובה ביבי עומר חלק ד' אם זה תולדות חמה ואסור להשתמש בשבת או זה חמה ומותר. למסקנה הוא אומר שמותר להשתמש בדוד שמש, לא להתרחץ. פניו ישטוף כלים, או פניו ידיו ורגליו, ישטוף כלים. באו לרב עזרתי עליו השלום, הרב שלו, הוא הרב רבנן, באו לאמרו לו דחידק, מה חם עובדיה מקד פה, מקד פה, מקד בזה, מזה. אומר להם, כבר השמש זרחה, אי אפשר לחסות את השמש. אחד אומר, אני לא רוצה לראות את השמש, אני אקח סמיכה מהבית, איפה אני הולך, אשים מול על פנים שלי, יעזור לך? תחסה את השמש בסמיכה שלך? אמר להם חמז רתיה, השמש כבר זרחה, מביא ראיות, 10 דפים הוא כותב. מה אתם חושבים? 10 דפים הוא כותב להתיר את זה. ידעו עוד כמה דברים שהרבה רבנים פחדו להקל, והוא עם הכתפיים הרחבות שלו, עם הבקיאות האדירה, היה משתמש להקל על עם ישראל. מה פתאום בפאה נוכרית הוא אוסר? למה רבנו, אתה משתמש להקל על עם ישראל? הרבה דברים בבית הוא היה מחמיר, תדעו לכם. היה משתדל. או, זה ודאי. בוא תראה, בוא תראה, שוויה, שוויה. היה משתדל כמה שאפשר להקל על עם ישראל, והוא לעצמו הרבה דברים היה מחמיר. אבל עם ישראל משתדל היה להקל לפי ההלכה, מה שההלכה מתירה. למה פה בפאה נוכרית הוא אסר את כל השערים? אבא שלי היה אומר, אתה אומר מה זה מראה? זה אומר דורשני. למה רבנו, תמצא איזה פתח, הוא לא מוצא שום פתח, שום דבר. מי שירה בזה, זה, אומר אין. אין שום זה. לכן צריך לדעת ללכת בדרכי האמהות הקדושות. אם הרב עובדיה אומר, בסוף התשובה הוא כותב, היי תגידו לי, יש רבניות גדולות, יש מורות בבית ספר, יש נשים של אדמו"רים שהולכים עם פאה. אומר הרב עובדיה, כמה אמרו לי מהאדמו"רים, מהרבנים, שהם לא, נשים שלהם לא שומעות להם. אומר רב הדפרש, הם המון, הם לא שומעות. לכן אנחנו צריכים ללכת בדרכי האמהות הקדושות, עם כיסוי ראש מלא, בלי פאה, פאה מניחים בשדה. לקט שכחה בפאה, פאה מניחים בשדה, לא על הראש. אנחנו יש לנו זוג פאות, שתי פאות, מצווה נניח פאות. הגברת אין לה פאה, היא צריכה לשים פאה, פייס. פאה זה בשדה, לא על הראש של האישה. ולא להתבייש מה זה, מה יש, איזה כובעים יפים, איזה כיסויי ראש יפים. איך הרב יגן עליו השלום אומר, יש נשים באות לחזור בתשובה, אז אישה נשואה צריכה כיסוי ראש.
אז אומר רבי הגן, אבל היא אומרת, אני מתביישת מהשכנה. אומר רבי הגן, דחידק, את מי המחשיבה יותר? את השכנה או את השכינה? צריך להתבייש מהשכינה, לא מהשכנה. אישה, אומר הרבי הגן, אישה שיש לה ראש, חייבת בכיסוי ראש. לכן, לא לבטל בשביל זה מה שאומר הצדיק, אם מציעים לאדם שידוך. ומה לעשות, היום היא רוצה פאה, היא רואה את המורה שלה, היא אומרת, אני יותר טובה מהמורה, היא רוצה פאה. אם הבחור רואה שהכל טוב, הכל דופק טוב, רק מה, פאה, לא לבטל בשביל זה שידוך. אחרי זה לאט לאט, עם הזמן, עם הזמן אפשר לדבר, אבל לא לבטל בשביל שידוך, אבל חתלי ידוע, זה ידוע, הרב היה עושר את זה, וכמו שאמרנו, אין מה לדבר. הרב עובדיה אומר, לפני 70 שנה הוא ראה פאות. אומר, איזה פאה, מעשה איזים, בושה ללכת עם זה, אומר הרב עובדיה. אומר, אני ראיתי פאות. הרב אליישיב אמר שעל זה כל הוויכוח. מעשה, כן, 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 ודאי, ודאי, על הפאות של היום, ודאי, לכן, וגם עוד דבר כואב לרב עובדיה, מה עוד דבר כאב לו? הפאות עולים אלפים דולר שקלים, כל הכסף, הבעל מקבל מהכולל, נותן לאשתו לקנות פאה ב-10,000 דולר, 10 שקל, חסדי שלום, חסדי שלום. לכן כמה וכמה צריך אנחנו להמשיך בדרכי שרה אמנו, הלכה עם כובע, עם כסי ראש הלכה, לא הלכה עם איזה פאה, כמו שאמרנו, מניחים בשדה, לא מניחים על הראש של האישה. זה הרב היה אוסר, ואדם כל אחד יעשה חשבון לעצמו. אם הרב הלקוח עד היתרה, כמו שאמרנו, בהרבה דברים, הרבה רבנים פחדו להתיר, להקל. והוא עם הכוח, הכתפיים הרחבות שלו, הבקיאות האדירה שלו, הוא השתדל להקל עם ישראל. למה פה הוא סגר את השערים? אומר הרב, אני לא מוצא פה פתח. לכן זה אדם צריך לדעת. מאודו, נו, לא עשו מדורה לפני כמה שנים פה בגאולה? שמעו שהביאו מאודו, ושם השם ישמור ויציל. הרב היה אומר, כמה דקות לפני השקיעה להדליק נרות שבת, 20 דקות, ידוע קראנו בתורה בשבת, ויחל אלוהים ביום השביעי. אז רש"י אומר, הקדוש ברוך הוא יודע לכוון את הזמנים שלו, אז עד השקיעה ביום שש, ביום שישי, עד השקיעה, בדבר השם שמיים נעשו. הוא אמר, יהיה דשא, יהיה זה נהיה. רק נהיה השקיעה הוא פסק, הקדוש ברוך הוא לא צריך תוספת, למה? הוא יודע לכוון את הזמנים. אנחנו, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו לא יודעים לכוון את הזמנים שלנו, בפרט בזמנם לא שעונים, וגם היום שיש שעונים, הרבה פעמים מפגר, ממהר, מאחר. לכן אומר, התוספת, לא עושים דקה אחת, נגיד דקה לפני השקיעה נפרוש ממלאכה. לא. אפילו משהו, 10 דקות. הרב עובדיה היה אומר 20 דקות. הבן איש חי וכף החיים כתבו, חצי שעה מדליקים נרות לפני השקיעה. אחינו אשכנזים, שיהיו בריאים, לפני 60 שנה באו ואמרו, תעשו 40 דקות. הרב עובדיה אומר, אין לי בעיה, תעשה 40 דקות. גם מפלג המנחה אפשר להדליק נרות שבת. שעה ורבע, ממתי שכל יום במוסאי אופן מתפללים ערבית מפלג, כמו רבי יהודה בגמרא, אין בעיה. מפלג המנחה, תדליק נרות שבת, קבל שבת, שעה ורבע לפני צאת הכוכבים, אין בעיה. אבל אם הכל מסודר בבית, אם הכל מסודר בבית, על העיניים שלי, אומר הרב עובדיה, אפילו שלא חייב, תעשה. אבל הרב סיפר, לפני 30 שנה, אתם זוכרים, היה פרימוסים. היה פרימוסים. אומר הרב עובדיה, האיש שומע תפירה 40 דקות לפני השקיעה, אשתו, הוא בא לבית, אשתו מתגנת גונדי, גונטווה, ציצות על ה... סוגר לה את הפרימוס, הכינה 2 קילו גזר לעשות במסחטה, מיז גזר לכבוד שבת, סוגר לה, מוציא את השקעים, מוציא זה. דחילק, למה? למה אתה עושה את זה? למה? איפה כתוב 40 דקות? זה מתחת לאדמה, איפה הציעו זה? זה יכול לקפות אותם, ודאי, ודאי, לך תתפלל מוקדם במוסאי אוף, למה לא? אבל אתה לא יכול לקפות את האישה ש-40 דקות לפני זה, לסגור לה את הפרימוסים. אחרי זה כל השבת היא מחזירה לו את הגב שלו, את הגב, לא רוצים לדבר. ועוד מה, אתה בן דרוסאי אתה? בן דרוסאי היה שודד מספר 1 בזמן הגמרא. לא היה לו זמן, בזמנם כל האכילה היה בשר. לא היה לו זמן לצלוט את הבשר בגן מקסיקו, בגן סאקר, לצלוט את זה 100%. למה? כל רגע העין שלו בחוץ. המשטרה דולקת אחריו, להשיג אותו. הוא צולט את הבשר, שליש בישול, חצי בישול, יורד לבטן, יאללה, ממשיך לבנק הבא. אין לו זמן לעמוד בגן סאקר, לצלוט את הבשר 100%. דחילה, אתה בן דרוסאי אתה? מה אתה רוצה לחוק? ציצות של חצי בישול? בשביל מה לך? אחרי זה היא לא תשכח את זה 30 שנה, הגברת. מה אתה עשית לי איזה ערב שבת אחד,
באת באמצע הקציצות, סגרת את הפרימוס, והיה עוד 40 דקות לשקיעה. מה אתה רוצה? הייתי עושה 20 דקות, מה אתה רוצה ממני? לכן הרב עובדיה היה אומר, אני זוכר את זה כמו היום. העובדיה אומר, אם הכל נגמר בבית, למה לא? תעשה מפלג המנחה, אין לי בעיה. הרב עובדיה לא נגד חומרות, אלא אם כן זה חומרה להתל ידי כולה. זה מה שהרב לא סבל. ריב זה דאורייתא, ריב ומדון, בפרט ביום שבת יצרה מחפש את זה, כמו שהגמרא בגיטין אומרת. לכן לא לתת לו את זה, תגיד לו, לך לסינים, תחפש את זה אצלהם, לא אצלנו. הוא לא רוצה שחצי שבת בשמחה, הוא בא, מסתובב בבתים לעשות איזה ריב בין האיש לאשתו. לכן לא לדבר מילה, אם האיש אמר משהו, שקט, האישה תעביר. אם האישה אמרה איזה מילה, שקט, אל תראה שאתה יודע גם לדבר, תחזיר לה, בסוף זה יהיה מדורה. לא להתחיל, ריב זה מתחיל, אומרת הגמרא, כמו בדקה דמיה, כמו נהיה איזה סדק קטן בצינור, סדק טיפה יורד טיפין טיפין. אם לא תביא הלחמה, אם לא תלחים את הצינור, עוד יום יומיים תבוא, כל יהיה פה, הכל יהיה שטף מים רבים. אש, כן. לכן הרב היה אומר, 40 דקות, בסדר, בתנאי שגמרו את הכל בבית. אם לא גמרו בבית, תן לה עוד רבע שעה, מה הבעיה? יש לה 20 דקות, זה שפע, זה תוספת. גם לעזור לה, כמובן, זה אין ספק. הרב ציון אבא שאול, זכותו מלך השם, זכותו הגן עלינו, היה עושה ספונג'ה בבית. ראו אותו כמה פעמים, בא לשאול שאלה, ראו, חמין ציון. אומר, כן, מה? מה, אני לא צריך לעשות לכבוד שבת, לא צריך לעזור לרבנית? צריך לעזור לה. מה, רק לרבנית זה מוטל? על כל אחד צריך לעשות משהו לכבוד שבת? כן. כן. כן, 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 ודאי, ודאי. כמו שמרן אומר, אפילו אדם יש לו כמה שמשים, אז אגיד, אני אשלח את השמשים. לא, תעשה גם משהו. כל אחד חייב משהו לעשות לכבוד שבת. לכן, כמובן, יפשיט את השרוולים וגם יעזור לאשתו. אבל לא לעשות את זה ריב ומדון, חס ושלום, אם הגיע 40 דקות, ובפרט עכשיו בחורף, הימים קצרים, מחר 4:15 שבת. מחר 4:15, זה לא מה שהיה כבר שעון קיץ. לכן תמיד ידוע להשתדל לא לחכות הרגעים האחרונים, אבל אם נשאר עוד 40 דקות לשקיעה והגברת עוד לא סיימה, תן לה, תן לה, תגמור את זה, תגיד הגברת יש לך רבע שעה בשופי, ברוך הבא רבי יוסף, יש לך עוד רבע שעה 20 דקות, תעשי עוד מנחות, יש לה 20 דקות עוד בשופי, המחמיר תבוא על הברכה, מי שיכול, כמה זה? כן, בסוף מה? כן, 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 כן. הרב היה אומר, לברך באור פרי הגפן על רוב יין. לפי אחינו אשכנזים, מספיק 20% יין לברך הגפן. לפי מרן צריך 51% רוב. לכן הרב היה אומר, ברוך השם, עכשיו הרבה קווים יותר טוב. לא כולם, אבל הרבה קווים נהיה טוב. פעם לפני 30-40 שנה, לפי הספרדים היה בעיה לברך, היה עקבי שור, עקבי זה, היו עושים לפי דעת הרמה, 17%, 17%, 17%. הרב עובדיה הביאו לו בחתונות יין כזה, וברך הזה שהכל נהיה בדברו, הרב צדקה אותו דבר, בא אחריו, ברך שהכל, למה זה פטל? 20% יין לדעת מרן זה פטל, אני אשקר? בגלל שאני נמצא בחתונה? אם אין, אומר מרן, אם אין יין, מברכים על בירה, כך שאחר. אין יין באולם, אז לוקחים שחר, תברך שהכל, אין גם שחר, תתחיל, לא צריך, תגיד שהכל ברא לכבודו, יוצר האדם, זה לא מעכב. כל זה, חופה זה טקס חשוב, אז מתחילים את הטקס ביין, יין נשמח, יין זירו של המשקעות, אם אין יין, מברכים על בירה שהכל, אז הרב עובדיה כמה פעמים בירך על העקבי שור שהיה בזמנו. כן, כן, אני מברך שהכל, הרב היה צועק על זה, היה אומר רק על רוב יין לברך, רק היה אומר לחתנים, תביאו קרמל. תביאו קרמל, שנברך על זה ברור כשמש, בורא פרי הגפן. כי אם אין בזה 51% יין, אסור לברך על זה בורא פרי הגפן. שהרב עובדיה בא להיות רב בתל אביב לפני 50 שנה, לפני 50 תפשין כפתת, הוא הלך להיות רב בתל אביב. אומר, הוא סיפר הרב, הוא אומר, באתי, מה אני רואה? חתונות במוצאי שבת. מוצאי שבת חתונות. הרב אומר, דחילק, איך אפשר מוצאי שבת חתונה? שעה אחרי צאת השבת, השניצלים בשולחן, הסלטים, הכל. איך זה? מה, לא עושים בשבת? הרב אמר, לפני שאני אוסר להם איסורים, אני אלך לראות. הרב סיפר שהוא הלך שעה בשבת עם עוד רב אחד. הלכו שעה בכמה אולמות. התחילו הפועלים לבוא, זה בא מחולון, זה בא מכפר סבא, בשבת צהריים.
מתחילים להפעיל את המטבח, לקצוץ את הסדתים, להוציא את המקפאה, את הזה. מה זה? אתם מכנים שבת של חתונה? היום לא תהיה. מחר הרב, ביום ראשון, הרב קרא לכל בעלי האולמות, אמר להם, מהיום אין חתונות במוצאי שבת. אני ראיתי אתמול מה קורה, אני עשיתי סקר. אני ראיתי, הלכתי, ראיתי ב-12 אחד בצהריים מכינים סלטים, מתחילים להכין את הבשר ללילה. אמר, לא יהיה חתונות במוצאי שבת. אומרים לו, רבנו, האחד בא לגור, כבוד הרב, היה לפניך, הרב שהיה לפניך לא דיבר. הרב שהיה לפניך לא דיבר, למה אתה אוסר לנו? אמר להם הרב עובדיה, מה שהרב הקודם, זה לא, אני לא אחראי עליו. אני לא אכפת לי ממנו, עכשיו אני הרב. אני קובע פה, לא יהיה פה חתונות במוצאי שבת. אבל אמרו לו, כבוד הרב, תראה, יש 50 שבתות בשנה. יש 50 מוצאי שבתות. אתה מפסיד אותנו 50 חתונות. אמר להם, תראו הרב, אמר להם הרב, אני אפצה אתכם. אז הרב סיפר, אתם יודעים, אחינו אשכנזים מתחתנים בלג בעומר, ואחרי זה מלג עד שבועות לא מתחתנים. לנו מלמד דלת מותר, עד שבועות, שבועיים, עד למד דלת, עד לד לא מתחתנים, מלד עד שבועות אין בעיה. הם היינו נוהגים שם, הרב הקודם עשה להם כמו האשכנזים, רק בלג, מלג עד שבועות שוב לא מתחתנים. הרב אמר להם, אתם ספרדים, למה להמשיך את החומרות של הרב האשכנזים? שמה? לפי מרן מלד מסתפרים ומתחתנים, הנה שבועיים, הנה 14 יום. עכשיו היו נוהגים גם כן, לא מתחתנים בבין המצרים. אחינו אשכנזים לא מתחתנים בכל שלושת השבועות. לפי מרן לבית יוסף עד ראש חודש אב מותר, עד ראש חודש מותר אין בעיה. מראש חודש תשעה ימים לא מתחתנים, עד ראש חודש אין בעיה. אמר, והם היו נוהגים שם כמו אשכנזים, הרב אמר להם לכולם, ספרדים, תימנים, מרוקאים, כמו אשכנזים, לא מתחתנים. הרב עוד יום שימה, לפי מרן לכתחילה עד ראש חודש, אמר להם הנה עוד שבועיים. אומר הרב, ברוך השם, אפילו שהיה קשה להם, ותשקוט הארץ, ברוך השם, סגידו. אני אסיים בנקודה מהפרשה, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, הרב צדקה היה אומר, מתי אדם נוח, מתי הוא איש צדיק שהונח לשמיים ונוח לבריות. בתורה יש שתי חלקים, באדם למקום, באדם לחברו. באדם למקום, באדם לחזור כל החומרות שבעולם, באדם לחברו יצרה תופס אותנו בזה. לכן אדם צריך לדעת מה הרב אומר לו, אני צריך לתקן, בנזקי שכנים אני אתקן. לא להגיד לרב, כבוד הרב, בדברים חמורים אתה שומע לרב, מה קרה פה אתה לא שומע לרב, בגלל שהרב אמר שאתה צריך להביא טכנאי ולא השכן, מה קרה? השכן ניצח אותך, אז אין פה רב, רב נוח אתה. לכן הרב זה היה אומר, אדם צריך לשמיים, נוח לשמיים, נוח לבריאות. זה האדם שהוא צדיק. עוד הרב צדקה היה אומר, נוח, נוח, ראשי תיבות, נץ חמה, נקודת חצות. זה יש צדיק. צוהר תעשה לטבע, אומר רבי נשחי, צוהר. פירוש אחד אומר רש"י, מרגלית, השם אמר לנוח, תשים מרגליות בתיבה, שיעיר להם כצהריים. אומר רבי נשחי, צוהר תעשה לתיבה, כל מילה נקראת תיבה. תתפלל כמונה מרגליות. איך אדם מונה את המרגליות? שוויה שוויה, איזי איזי, לאט לאט, לא מהר, אשתו אומרת לו, תעשה אולי יותר מהר, לא גברת, אולי כחול אחד דבוק עם הכחול השני, אולי 100 אונדרט קשור עם האונדרט השני, שוויה, נראה כמה עשינו היום ג'ובה. איך הוא סובר פעמיים, כסף סורים פעמיים, לאט לאט. מה קרה בתפילה? בשתי דקות לגמור עמידה, איך אפשר? לכן צוהר תעשה לטבע, אומר רבי נשחי, כל מילה בילה כמונה מרגליות. השם יזכנו, יתחזק בתורה ובמצוות עושים טובים, בזכות מורנו, חב עובדיה, יגן בידינו, קדושת השם יזכנו, ולא לשכוח בשני וערב, ותן תנו מטר, בעזרת השם מים ראשי תנו בידינו בחותיך, משה עודיך, שבעזרת השם אין לנו ברכה והצלחה, כל עם ישראל, שבת שלום וחודש טוב.